אנחנו מחפשים את הארכיטיפ של הכאוס שבודק גבולות. לעמוד מול מתבגר שרוצה לחזור מאוחר בלילה. מול הילד שלא רוצה ללכת לבית ספר. How to deal with somebody who check your borders. Great. And find the structure of keeping the borders. And the other one is on the edge, checking you. Great. Be precise. Be accurate. ממש נהיה מדויקים ממי שבודק את הגבולות שלנו. הילד שלא רוצה ללכת לבית ספר. הילד ששוכב על הרצפה של הסופרסל וצועק ומרים רגליים ובועט. ממש לנוע מול מישהו שבודק גבולות. Great. Beautiful. מה קורה כשאני בודקת גבולות? מול העולם, מול השכנים שלי, מול הילדים שלי. I'm on the edge. בודקת את הסביבה שלי. כמה רחוק אני מוכנה ללכת עם הגבולות שלי. לישון פחות, לאכול פחות, to eat less, to drink less. Not to hear to my body needs. איך זה לא להקשיב לצרכים של הגוף שלי? ממש להיות על הקצה, לא לישון מספיק. לא להקשיב לצרכים של הגוף שלי. איזה מחיר הגוף שלי משלם על זה? What price my body pay for this edge?